ענת ועידו עוד אחד. איך? ככה עולה. וואו, תראה, תראה. יו, יו, איזה די. תצלם אותי, יש די, איזה דג. איזה דג. יש עוד דג. יש עוד דג. עוד שניים. איפה אבינועם ברח? רגע, רגע, לא רואה את השלישי. או, או. רגע. רגע, היסטורי, שלושה במכה. רגע, היסטורי, שלוש פלמידות במכה אחת, חבר'ה. איזה פלמידות. והנה נפי, לא תפס היום. תביאו לנפי משהו, תביאו לנפי משהו. יש דגים, יש דגים. יאללה, איזה יופי. יש דגים. יואו, רגע, פתח לו את הפה. אני פוחד לגעת לו בשיניים. הוא פוחד. הייתי תעלה שתראה אותך דג כזה. זני, מה אתה רוצה להגיד לטלי? אני רוצה להגיד, טלי, זה לכבודך הדג הזה. בהקדשה. אנחנו נאכל חתיכה ממנו היום בערב. סוס. יש. וואו. תסתכל איזה דג. מה אתה אומר? יאללה, כמה קילו זה? זה 8 קילו לפחות. לפי הסקאלה שלנו. איזה מדהים, איזה מדהים. אחי, אני מצפה לראות את עצמי באתר של סלקו עם הדג הזה. מלא דם, אז מי תפס את הגדול? זה היה רצח עם שם. אתה? זה היה רצח עם השם. עם עסקים. לא, לא יש להם הסיבה שלי. רמי, אתה יכול לצלם את התא מלא דם, ואז אנשים שיבואו אחרי זה, יהיה להם נורא כיף לחשוב שזה מה שהיה בתא. זה שאתם שמים את האוכל שלכם, תחשבו על מה שהיה. רוצחים, רוצחים! טוב, מתי ארוחת ערב? בערב? בערב. דני אולי יבליץ, אבל נראה לי שאנחנו... אנחנו ניקח את זה. כן, כן, מלא דם, מלא דם. דם ספרדי הכינים.